לכם ערב טוב. מיד אנחנו עם העניינים הפוליטיים, אחרי שצביקה האוזר ויועז הנדל הצהירו שהם חוברים לגדעון סער. נמצא כאן איתנו כבר חבר הכנסת הנכנס, ניסים וטורי, ברוכים הבאים. שלום. תכף נכיר יותר לעומק. כמובן נדבר על הקורונה, על החיסונים שכבר הגיעו לכאן. וגם, אם אין מסעדות ואין בילויים, מה דעתכם על אוכל ביתי בשכונת עמק התימנים שבעין כרם בירושלים? כל זאת בהמשך, אבל אנחנו פותחים עם המשלוח הראשון של חברת פייזר, שכולל כ-4,000 חיסונים שהגיע במטוס לנמל התעופה בן גוריון, ומצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב, יום חג היה היום. כן, עד כדי כך. כן, חכינו לזה ברמה, כבר שנה שלמה אנחנו בתוך מגפה, מבינים שאירוע הולך וגדל, עשרות מיליוני בני אדם נספו במגפה הזאת בכל רחבי העולם, גם בישראל קרוב ל-3,000 בני אדם נפטרו, ומאות אלפים חלו, וזה בעצם הסיכוי היחיד שלנו אולי לצאת מזה בצורה בטוחה יחסית אחרי תקופה כל כך ארוכה. מנה הראשונה של כ-14,000 אמפולות, מנות חיסון הגיעו היום, מחר הגיעו עוד כ-110,000, בסך הכל בתוך 20 ימים יהיו במדינת ישראל כ-4 מיליון חיסונים. זה די מדהים. מתי מתחיל מבצע חיסונים ממש בפועל? מחר בלילה ה-FDA האמריקאי צפוי לאשר את התרופה, את החיסון הזה, רק לאחר האישור של ה-FDA. ואחרי שמשרד הבריאות הישראלי יאשר ויתקף את אותה החלטה של ה-FDA, זה ייקח כמה ימים, אבל אנחנו כבר נתחיל לראות פרסונלים מתחסנים. יכול להיות שעד שהם יאשרו, אז חלק מהחיסונים יהיו פגי תוקף? לא, החיסונים הללו נשמרים בצורה קפדנית מאוד, בצורת חיסוני VIP, יש להם מקפיאים מיוחדים שהם מינוס 70 עד מינוס 80 מעלות. כל חיסון מחובר אליו, כל מנה, של מספר חיסונים, מחובר עליו GPS ומערכות ניטור וטמפרטורה, כדי באמת לשמור עליו בצורה המיטבית ביותר, כדי שיהיה קשיר. ההבנה היא שחיסון, את יודעת, שעלול, שחיסון שכל, שיערס עכשיו, אין משהו אחר שיגיע במקומו. כן. החיסונים שמדינת ישראל הזמינה הם ספורים, מדודים, ולא יגיעו אחרים במקומם, ולכן הם כל כך רגישים שהסיכויים שיקרה להם משהו מאוד מאוד נמוכים. ראש הממשלה נתניהו כבר אמר שהוא יהיה הראשון להתחסן, זה כמובן כדי להפיג פחד של רבים שאומרים בוא ננסה את זה על אחרים וניקח את זה אחרי שנראה מה קורה אצל אחרים. מה אתה אומר לאותם אנשים שמן הסתם גם ככתב בריאות פונים אליך? אני אומר שיש לצערי בהסברה, בכל מה שקשור לחיסון, משרד הבריאות מפסיד, יש הרבה יותר כוח, במה ומקום למכחישי הקורונה או למתנגדי החיסונים בכלל, שהם עושים את ההזדמנות לשטוח את משנתם ומתחילים כבר להפיץ תיאוריות על G5 ועל כל מיני שבבים שמנסים להחדיר לגוף שלנו. אני לא רואה את משרד הבריאות בשלב הזה פועל בשביל להסביר בצורה ברורה עד כמה החיסונים הללו יעילים, עד כמה הם טובים, עד כמה הם בטוחים. אני גם כמה הם בטוחים? זאת השאלה הגדולה. עד כמה הם בטוחים ועד כמה הם עברו באמת מספיק זמן כדי שנדע שהם גם עברו את כל האישורים הנדרשים וגם שאפשר היה לראות שהם לא מייצרים, שהם לא מזיקים. אני גם דוגמה פייזר, 70,000 בני אדם התחסנו ונבדקו לחיסון הזה, גם שאר החיסונים שגם הם בנויים על ה-mRNA, גם הם עברו תיקוף ועברו תקופה ארוכה, כבר יותר מחודשיים של ניסיונות. אנחנו לא מדובר פה על איזשהו לקחת שן עכביש ושערם של סוס ולהרכיב חיסון, מדובר על טכנולוגיות קיימות, טכנולוגיות מוכרות, טכנולוגיות שנחשבות בטוחות לשימוש, ובכל אופן, למרות שאנחנו יודעים שלחיסון אין תופעות לוואי, כי הם נבדקו ונבחנו בשטח, לקורונה יש פי 1,000 יותר תופעות לוואי, מהקורונה מתים פי 150 יותר בני אדם, מהקורונה היא מייצרת תחלואה פי כמה במכפלות מאשר עלול לייצר חיסון. זו בעצם בחירה בין המוות שהקורונה יכולה מחכה לו, או אין תחלואה ונזקים לטווח ארוך, לבין החיסון שאנחנו יודעים עליו שהוא בסדר והוא טוב, והוא נחשב לבטוח, אבל אני חושב שאין ספק שהקורונה מורכבת יותר, מסוכנת יותר, ולכן חייבים יותר להתגונן מפניה. אוקיי, לסיום הצעדים הנוספים שנוקטים אצלנו, הוחלט שלא להיכנס לסגר לילי, ואף יותר מזה, למרות התחלואה שעולה, גם לפתוח עוד קניונים, מה אתה חושב על ההחלטה הזו? כן, אין שום דרך להסביר את זה. זאת אומרת, מצד אחד, משרד הבריאות מנהלים מלחמה, סגר, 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 סגר. אוקיי, מה נעשה?
נפתח. זה מה שאנחנו רואים שקורה כאן. פותחים וסוגרים, והאמת שפשוט גם אין להם תשובות, הם לא יודעים איך הם מתמודדים. היה על האוצר לילי לא מעט הרומת, גם אני וגם את, אני בטוח, כעסנו מאוד ששמענו שלא נוכל בחנוכה לצאת בערבים מהבית. אז לא קיבלנו את העונש הזה, אבל העונש האמיתי כנראה יהיה מההחלטה שלא לעשות עוצר לילי, זה שהתחלואה תתפשט. אנחנו רואים ערים, רואים איך אפולה לדוגמה, רק שלשום, הפכה להיות עיר אדומה, אחרי שהיו שלושה אירועים משפחתיים מצומצמים יחסית, חברתיים של 8, 10, 13 משתתפים, שהביאו לתחלואה בעיר שלמה ול-70 חולים. כך שהמפגשים בחנוכה הקרוב, אם אנחנו נגיע, נאסוף את כל האחים והאחיות מהמשפחה, עם ההורים, סבא וסבתים, סבתות, בכל רחבי הארץ, וניפגש ביחד, יש פה יוממות, יש פה תנועה של תחלואה מעיר לעיר, מאזור לאזור. כן. זה בהחלט אירוע מדהיג. טוב, טוב שאתה כאן כדי לפחות להסב את תשומת ליבנו, וגם אם עושים התכנסויות, אפשר לעשות את זה בצורה פחות בטוחה ויותר בטוחה. אם כבר, אז בחוץ. אני אשתף אותך שביום חמישי הקרוב בצהריים אני מתכוון לקחת את אשתי ואת ילדיי ולהיבדק לקורונה. לא כי זו הנחיה לציבור שאפשר להיפגש עם ההורים, אבל אנחנו הולכים לפגוש את ההורים במקום פתוח ועם חלונות פתוחים וכדומה, אבל אני רוצה לדעת שהילדים שלי, הנכדים שלהם, פוגשים אותם, כן. שהם לפחות בסיכון הנמוך ביותר שאפשר. יפה, גם שיטה. יאיר קראוס, תודה רבה, כרגיל, שדיברת איתנו. ואנחנו מענייני הקורונה לעניינים הפוליטיים. הלל ביטון רוזן שלנו מצטרף אלינו מהכנסת. שלום. שלום, שלום. הגעת הרגע מהכנסת. תתאר קצת את התחושה שם. כן, אז התחושה היא תחושה שהולכים לבחירות. זו תחושה שהיא כבר קיימת זמן רב. אבל היום אנחנו באמת פרסמנו לראשונה כאן בערוץ 20, שמקורביו של נתניהו מנסים למנוע את הבחירות הללו. יכול מאוד להיות בהמשך לדברים שיאיר ואת הרגע שוחחתם עליהם, שהבשורה על כך שהחיסונים מגיעים, ובאמת יש איזשהו רצון ככה להיפטר מהקורונה או לכל הפחות, לצמק אותה בצורה משמעותית במדינת ישראל, הם אלה שכרגע עומדים לפחות לנגד עיניו של נתניהו, בניסיון מעט לדחות את מועד הבחירות, למועד שיהיה יותר נוח מבחינה פוליטית, בו במועד הזה באמת אפשר להציג איזשהו הישג, לפחות לציבור. לדברים הללו כרגע כחול לבן היא דוחה את הדיווחים הללו ואומרת לא מתקיים שום מגעים בין הצדדים, ועושה רושם שבסופו של דבר כנראה האיום בחירות עדיין בעינו, ויתכן מאוד שכבר בשבוע הבא כאשר החוק יעלה לפיזור הכנסת בקריאה ראשונה, יכול מאוד להיות שאנחנו גם נראה... אני מבינה שכבר הייתה קריאה ראשונה שהבחירות יהיו ב-16 במרץ. כן, זה בוועדת הכנסת, ב-16 למרץ, ג' ניסן, זה איזשהו תאריך מוסכם, שבמידה והכנסת תתפזר לא יאוחר מה-23 לדצמבר, זה איזשהו תאריך שהסכימו עליו, אבל חשוב לציין, אם בסופו של דבר נתניהו יצליח למנוע את הבחירות או לקבוע תאריך מוסכם, אולי מעט יותר מאוחר, זה גם תרחיש שהוא כרגע הגיוני. יתרה מכך, אנחנו גם עוד דיווח שלנו מהצהריים, שנתניהו, לפחות להבנתנו, במידה והכנסת תתפזר ונלך לבחירות, לא יקיים פריימריז, כמובן בהסכמת מרכז המפלגה, לא יקיים פריימריז בליכוד. אוקיי, עכשיו זה מוביל אותנו ישר לצד של גדעון סער אתמול, והיום ראינו את האוזר והנדל מצטרפים אליו, ונגיד לך שוב שלום ניסים וטורי. שלום. אתה מתי נכנס בעצם לתפקיד? באופן רשמי ביום שישי בשעה 10:30. ביום שישי בעשר וחצי, אתה כן. נהיה חבר כנסת מתרגש? תשמעי, יש כאן איזה צד משמעותי, אבל כן, מתרגש, אבל לא... אבל מכיר את לא הכנסת מפרש. היטב מבפנים. מכיר את הכנסת מבפנים, כן. איך? חיכיתי לזה כבר 3 מערכות בחירות, כל פעם הגיע תורי ואז עשו עוד פעם בחירות. אני מקווה שהפעם תהיה דרך טובה יותר. אתה היום יועץ של חבר הכנסת דוד ביטן. נכון. המון המון שנים בליכוד. כן. המערכת הזאת לא חדשה לך, לא הוצנחת משום מקום. תספר על עצמך קצת, למי שלא מכיר. אני גדלתי בשכונת רמת אליהו בראשון לציון. הקמתי את נוער הליכוד בשנת 91, חבר מרכז באותה שנה כבר הייתי. גר לא רחוק. איך? סליחה? גר לא רחוק. גר לא רחוק, כן, ברמת הגולן היום. כן. היום אני רמת הגולן, לפני 20 שנה עברתי לרמת הגולן, ופעיל כל הזמן, כן. טוב, איך אתה מסתכל על הצד הזה של גדעון סער? אנחנו ליווינו את הדבר הזה אתמול, אבל זה לא היה מאוד מפתיע.
אני הופתעתי. כן, הופתעת. כן, הופתעתי. זה פשוט היה עצוב מאוד לראות את גדעון סער ככה יוצא מהליכוד בעצם, שהיה בית עבורו. תראי, זה לא משמח שכל פעם מישהו ככה הולך באיזשהו צעד עצמאי, כבר קרה בעבר, ראינו את זה, גם כשבליכוד לא קיבלנו את הגירוש, אז הרי שרון הלך הקים את קדימה. והיום אנחנו רואים איפה הרי שרון נמצא, איפה נמצאים הבאים אחריו, יש לנו את קדימה, יש את ציפי לבני ועוד וכן הלאה. הליכוד זה בית, זו מפלגה יציבה, בזכות הפריימריס גם, אנחנו מקיימים פריימריס כל הזמן, המפלגה עצמה יש לה פעילים, יש שטח. כן, לא כל הזמן, עכשיו לא יהיו פריימריס, אבל באופן כללי. אנחנו לא יודעים, תשמעי, תמיד אומרים, אבל יש חבר'ה שהתמודדו ועדיין לא, תראי אותי, כן, אני עכשיו נכנסתי, תכף בחירות, בואי נראה מה יהיה, פריימריס אנחנו עושים כל הזמן, כל בחירות, אבל זה מצב נדיר היום שיש שלוש מערכות בחירות אחת אחרי השנייה, במספר חודשים. תכף ארבע. תשמעי, המפלגה שלנו יציבה, היא המון שנים, גם מאז שנתניהו במפלגה, ארבע מערכות הבחירות האחרונות, אנחנו נמצאים על 30 מנדטים, 36 בבחירות האחרונות, בסיבוב האחרון. כן, אבל אתה מבין מה הוא אומר? כלומר, יש מצד אחד כאלה שאומרים, מה לעשות, מר סער, רצית לאתגר את נתניהו, נתניהו יותר חזק ממך, אתה לא מוכן לחכות, אז כנראה אתה מוצא את עצמך בחוץ. תראי, אנחנו צריכים... ויש אחרים שאומרים, למשל, היום מנדל אומר, להיות ימני זה לא להיות ביביסט, אתם שכחתם מה זה ימין, הפכתם לעשות פולחן אישיות, כמו שאמר אתמול סער. אז בי, פולחן אישיות תמיד אפשר להגיד כשאתה בא להגן על נתניהו. נתניהו עשה, הוא עשה בעצם היסטוריה, גם בשלום הזה, אם אנחנו רואים את חצי מהישראלים היום נמצאים בדובאי. שלום תמורת שלום לא היה לנו פה אף פעם, כן? תמיד דיברו על שטחים תמורת, היום אני שומע עוד כמה הזויים בכנסת שמדברים על לתת לפלסטינאים במרכאות, לתת להם משהו תמורת זה שיבוא לשבת לנו בכלל. אנחנו רואים שהעולם הערבי השתנה, וזה גם הרבה מהחזון של נתניהו, כן? שהוא מתממש בעצם. כן. תמיד יגידו שיש פולחן אישיות. אז אם נחזור לסער, אתה יכול להבין את הטענות שלו כלפי נתניהו? בואי נראה סער דקה אותו. לפני הנאום שלו. סליחה, לא דקה, כי בבוקר כבר הוא התחיל לחמם את המנועים. בואי ניקח אותו יום לפני, או יומיים לפני, כן? הכל היה בסדר, זאת אומרת, הוא לא יצא נגד נתניהו לפני כן. היו כמה, כן, יציאות שלו כאלה, אבל... תראי, אי אפשר לקחת תגובות של אדם שעוזב את הליכוד ומחפש את הדרך החדשה, מנסה לצבור מנדטים על חשבון לכלוך על נתניהו, ושזה עובד, שמי, מי נותן לזה במה? העיתונאים בשמאל בעיקר. היה סקר שהוא רק יצא והוא כבר עם 17 מנדטים. בסדר, יש את ההתלהבות של התחלה, אנחנו מכירים את זה, זה לא מהיום. כמה ליכוד הפסיד בסקר הזה שהוא כל כך... יצא עכשיו, חם, בבוקר, כן? שלושה עד ארבעה מנדטים, זאת אומרת, יש כאן איזה הפסד מיניורי בליכוד, הוא הרבה לוקח מיאיר לפיד, כמובן, שמאלנים, כן? וכל אלה שצעקו כל הזמן נגד נתניהו, כמו בנט, אז גם ממנו הוא גוזר. חכי, עוד רק התחלנו, אנחנו מכירים את זה. כן, זה לחלוטין... היו כאלה שקראו לנתניהו קוסם, אני אומר, תשמעי, הוא מקצוען, הוא יודע לעבוד, הוא גם עושה עבודה, ראינו מקודם את המטוס הצהוב של DHL, מגיעים החיסונים, תשמעי, יש מהלכים, נתניהו עובד. כן. בזה אין ספק, אף אחד לא יכול להגיד, גם הסונים שלו. הם יכולים להגיד מכינה, כן, הוא עושה את זה למען המשפט שלו. טוב, למען המשפט שלו, הכלכלה חזקה, למען המשפט שלו, הגיעו חיסונים, למען המשפט שלו, יש שלום עם ערבים בלי תמורה לשטחים. הכל בגלל המשפט שלו, את יודעת מה? יכול להיות שקרה פה נס גם כן. למה? תשמעי, אומרים בגלל המשפט שלו, אז תשמעי, המדינה פורחת. אם הם צודקים, אני אומר. אני כמובן שלא מקבל את הדברים. תשמעי, נתניהו הוא מנהיג בשיעור קומה. תראי... הם, במסיבת העיתונאים, אתה היית שם? איזה מסיבת עיתונאים? של האוזר והנדל. אז נדמה לי שזה הנדל אמר, מצבו המשפטי של נתניהו מכתיב את המצב הפוליטי. אני חושבת שבמידה רבה, המצב הפוליטי שבו נתניהו נמצא כל כך הרבה זמן, הכתיב את מצבו המשפטי. כלומר, בסופו של דבר, כל ההליך המשפטי הזה, אנחנו יודעים שהוא בא מאג'נדה פוליטית מאוד מסוימת. אני חושב שהסיפור כרגע הוא שיש מפלגת ימין שקמה במדינת ישראל, שהיא אומרת רק לא ביבי. וזה בעצם תקדים ראשוני, ועל זה צריך לתת את הדעת. כי בסופו של דבר, אם יקום כאן גוש פוליטי, גם של שר, גם בנט, גם ליברמן, גם עוד שותפים כמו גדי אייזנקוט, ביחד עם לפיד וגנץ, יהיה מאוד קשה להגיד שמדובר בגוש שמאל. כרגע... ההתפלגות בפוליטיקה הישראלית הולכת למי תומך בנתניהו כראש ממשלה ולהמשיך כראש ממשלה ומי לא. כרגע הגוש שטוען שלא, לפחות על פי הסקרים, הוא כמעט שווה אם לא יותר גדול. תראו, יש אנשים מועמדים שאנחנו מכירים, כמו ראינו במסיבת עיתונאים, והיום שוב פעם בכנסת,
יש כאלה שיכולים לקרוא לעצמם ימין. הכל בסדר, עד שאתה לא ראש ממשלה, איך אמר שרון, מה שרואים מכאן לא רואים משם. ראינו את זה, אתם זוכרים את הריק חרבית, או רשם מוידי, כל מיני משפטים שהביאו לפני הגירוש, כשחשבנו שיש פה מלחמה בטרור, ומה קיבלנו? הוא גירש את כל את זה. מה אתה בעצם מנסה להגיד? שאנחנו לא יודעים, תשמעו, גדעון סער יכול ליהנות מהספק ולספר לנו שהוא ימני ואוזר ונדל, הכל סבבה, הכל בסדר. אבל ברגע שהם יישבו על הכיסא ראש הממשלה, אחד מהם, אם וכן, מישהו מכם בטוח בזה שהם יהיו ימניים? הרי תמיד עלו מנהיגים גם בימין, שקראנו לזה ימין. עלו בימין, ומה הם עשו? עשו שמאל. הם הלכו ועשו הסכמים ובאו ו... אני לא חושבת שאפשר להאשים אותם בחבירה לשמאל, כמו שאם הם ירצו להקים קואליציה שנתניהו בחוץ, הם יצטרכו להתפשר על חלק מהקווים שלהם. יאיר לפיד ויאיר גולן, היאירים, את חושבת שפה הם יכולו לעשות איזה מהלכים ש... את יודעת מה? מתונים מרכז, בוא נגיד שישמרו את ארץ ישראל או מדינת ישראל כמו שהיא היום. הרציחות, היינו בפיגועים לצערי. אנחנו לא רוצים לעשות ניסיון. מדינת ישראל זו מדינה צעירה יחסית, שמי, אמנם 70 ומשהו שנים. זה כלום. מדובר, לא לוקחים תינוק היום ועושים עליו חיסון לקורונה. כן. אנחנו לא נעשה חיסון על מדינת ישראל. לסיום אני רוצה לשאול כמה בעיניכם הצעד של האוזר והנדל הוא הגיוני פוליטית. רק נגיד בשנתיים הם עוברים בעצם 4 מפלגות, נכון? הם התחילו עם תלם, אחר כך כחול לבן, אחר כך דרך ארץ, ועכשיו המפלגה של שר. כן, בסופו של דבר, האוזר והנדל לא היו הולכים למהלך הזה אם לא היו עם 0 נקודה, לפעמים אפילו ראיתי 0.1, 0.2 בסקרים. הם כרגע מתייצבים לימינו של גדעון סער, זה מאוד תלוי במי עוד הוא יצרף. אם הוא באמת יעשה רשימה שתהיה מורכבת מכל אותם אלה שלא עוברים את אחוז החסימה, אני לא בטוח שזה איזשהו אימפקט פוליטי, אבל אם בסופו של דבר הוא יצליח להביא בכירים מהליכוד, וכשאני אומר בכירים זה יכול להיות אנשים כמו אבי דיכטר למשל, ואנשים שהם לא כרגע רק... כרגע מיכל שיר ושרן אסכל, אלה השמות שמדברים עליהם. הם השמות שמדברים עליהם בצורה אוטומטית, אם כי כרגע אני מבין שיש כרגע הכחשות, אבל בסופו של דבר יש עוד אנשים שהם יחסית בכירים בליכוד שהם לא כל כך מרוצים מעמדם, אם זה דוד ביטן שניסים מכיר אותו מצוין, ואם זה אבי דיכטר שלא אחת... מה, דוד ביטן יכול להיות שיצטרף לשר? לא, אין מצב. אוקיי. תשמע, דוד ביטן הגיש מעל 10,000... אני לא חושב, תשמע, אתה מדבר על אנשים חזקים בליכוד, כן? שגובים את המדיניות בליכוד. אמרת שעד אתמול לא חשבת ששר יעזוב את הליכוד, אז כבר הוכחנו שכל דבר יכול לקרות. ביטן, אני אגיד לך מה העניין שכן היא החסם, אתה תסכים איתי, אני מאמין. הוא פקד מעל 10,000 אנשים, הוא הגיש למצודה. לדוד ביטן יש כתב אישום שמונח כרגע על השולחן, ובסופו של דבר... אתה אומר, כדאי לו להיות שמאל כדי לנצל מכתב אישום. לא, אני לא אומר שכדאי לו להיות שמאל, דוד ביטן הוא איש ימין. ביטן לא ביקש חסינות, הוא ביקש להילחם עד הסוף במשפט שלו, ותשמע, אני מכיר אותו 42 שנים, אוקיי? אני יודע שגם במערכת המשפט יש אנשים שמבינים שיש כאן עניין שביטן אוהב לעזור לאנשים. אני לא איפול מהכיס. גדלתי בשכונה, אנחנו מצוקה, חייבים לסיים. רצית לומר עוד? אני אומר, אני לא איפול מהכיס. בסופו של דבר, לא רק מיכל שיר ושרן אסכל יצטרפו למפלגה החדשה של גדעון סער. אוקיי, בהחלט מעניין, לפחות. אז בהצלחה בתפקידך. תודה רבה. נראה כמה זמן זה יחזיק מעמד. תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה לביטון רוזן. אנחנו עכשיו לפרסומות קצרות, מיד חוזרים. שבנו ויש לנו כאן אורח כבוד, הרב דוקטור יוסף מנדלביץ', אסיר ציון לשעבר, פעיל ציבורי, שלום. שלום. וברוך הבא, ותודה שהגעת לכאן. לא היה קשה. לא היה קשה, אתה לא גר מאוד מאוד רחוק, ואנחנו ביקשנו לדבר איתך כיוון שיש איזושהי מחלוקת לגבי הקמת מרכז הנצחה בבאבי יאר. תספר על הרקע של זה. טוב, אני נכנסתי יחסית לא מזמן. פנו אליי אנשים מקייב ואמרו שאוליגרך רוסי, פרידמן, רוצה לבנות בבאבי יאר, וחלק מהמבנה הענק שלו נכנס על השטח בית קברות יהודי. כלומר, יהיה מבנה על בית הקברות היהודי. כלומר, צריך להבין, זה שטח גדול, וכשסיפרו לי, תפכו במקום אחד, במכה אחת, אולי 50,000 יהודים, אבל אחר כך, במשך כל המלחמה, תפכו בכל מקום. למעשה, כל המקום, כל השטח הזה, שזה גדול, כמו שכונה שלמה, הכל יש שם בכל צד ושד, יש שם גביעות ועצמות וכו'. אני מניחה שניסית לדבר, או ניסיתם לדבר עם אותו גביר יהודי, ואני מבינה שגם באופן מעניין,
מי ששותף להקמה הזו, תומך בהקמה הזו, זה נתן שרנסקי, שנפגשתם אפילו פעם בכלא, כן, כשני עשירי ציון. נפגשנו בכלא וגם פה. אני אגיד לך, אני פניתי לרב דוד לאו, הרב הראשי, בבקשת יהודים שמתנגדים לבנייה שם, הבאתי לו את המפות, שהיה ברור שחלק מהמבנה נכנס לבית קברות. והרב לאו כתב מכתב מאוד חריף, שהוא רוצה לקחת את זה בפיקוחו, ולא ייתכן שיבנה שם. ואז פתאום אני מגלה שבאמת חברי שרנסקי הוא יושב ראש הוועדה המייעצת, והוא כותב לרב לאו, הכל לא נכון, הכל בדוק, הכל מאושר. אז הייתי צריך להיכנס יותר בפנים, לבדוק מה מאושר, מה בדוק, והסתבר ששום דבר לא. מכיוון שמי שהוזמן יפה על ידי פרידמן, זה היה אתרא קדישא, חברת קדישא מאוד מפורסמת, שתמיד מפריעה לבנות במקומות האסורים. ויש מכתב שהם הוציאו לפני כמה שנים לפרידמן, שאתם נכנסים לשטח של בית קברות, ואתם צריכים לעשות סימון ברור איפה שאתם בונים, ואיפה שבית קברות יהודי, ועוד ועוד התניות. אז שום דבר לא נעשה, אבל מתחילים לבנות. יש דרך הלכתית לפתור את הדבר? כי אני מניחה שזה בא מרצון טוב לעשות מרכז הנצחה, לאחד האסונות הגדולים שקרו בכלל. אז אני באתי בהצעה, כי בוודאי כל צד מאשים את השני. הפרידמן מאשים את הצד שבקייב אומרים, אתם לא רוצים, אתם רוצים לפרגן לאוקראינים שלא ייבנה מקום כזה, כי זה יהיה כניסים בעיניהם, לכן אתם דוחים. אבל אלו אומרים, לא, אתם משליחים של פוטין, פרידמן, וזה נכון, כן? ואז אתם רוצים באופן כזה להיכנס לתוך אוקראינה ולהוכיח שאוקראינה לא זוכה להיות מדינה עצמאית, כי הרגו פה הרבה יהודים. אז אני אמרתי, חבר'ה, דבר פשוט מאוד, אני גם הייתי במקצוע מהנדס תשתיות, תביאו אנשי מדידה, תמדדו בדיוק את השטחים, תעשו סימונים, וגמרנו. מה לא שרנסקי אמר לך על זה? הוא אמר לי, הרב בלייך, הרב בלייך יודע הכל, זאת אומרת, הוא עסוק נתן בהרבה דברים והוא לא מתמצא. אני מתמצא בפרטים והוא כנראה לא מתמצא, הוא שלח למישהו רב בלייך אמריקאי שגר בקייב, ושהוא התקשר אליי, הרב בלייך התחיל מיד להגיד, אתה יודע, זה לא בסדר, זה לא בסדר. אמרתי, בוא נעזוב, אני לא באתי להחליט מי בסדר, בוא כן. נעשה דבר פשוט. סימון, נמדוד, כמו שאתה מציע. נסמן, ויהיה ברור, אין תשובה. לכן אנשים באוקראינה אומרים שכנראה פרידמן מעוניין יותר בפרסומת שהוא נלחם, מכיוון שיש לו משפטים בכמה מדינות, בארצות הברית וספרד. אז לכן הוא רוצה להגיד, למה אתם רודפים לי? אני הרי דואג לקרבנות. אני לא יודע, זה... המון המון דברים מעורבבים אחד בשני, המון אינטרסים, כולל של מדינות. אז יש גישה פשוטה, בוא נמדוד ונסמן, ואני פונה מפה, גם לדידי שרנסקי. אנחנו שנינו עסקנו, לפני שאני נהייתי רב, אני עשיתי הרבה בטכניקה. בוא אנחנו נלך שם, כן. נביא אנשים של, זה נקרא גיאודזיה. אם דדו בדיוק, גמרנו, על מה צריך את השמות הזה, זה רוצה וזה. הרב יוסף מנדלביץ', כשאתם תיסעו לשם, אני רוצה להצטרף, אני רוצה להיות עם שני אסירי ציון בבאבי יאר, נלחמים איפה יהיה מרכז ההנצחה. אני מאוד מודה לך, אנחנו חייבים לעבור לנושא הבא. באופן קצת משונה, הדברים טיפונת, כמובן להבדיל לגמרי, מתחברים. עמנואל כהן, שלום לך. שלום. אתה מקים את למרחבים, שזה נמצא בחוות יעל, זה בעצם מקום שפועל לשילוב אנשים עם צרכים מיוחדים בקהילה. ולמה אני אומרת שזה מתחבר? כי בפרסומות אתם דיברתם שניכם, אתה שובט רעב 76 שעות, אתה שבת את הרעב ב... כמעט חודשיים. כמעט חודשיים, אז היו לו כמה טיפים, תשים מלח במים. אבל זה קשה מאוד. ההתחלה קשה מאוד. ההתחלה קשה. אני ממש משתתף בקושי שאתה עובר. למה אתה שובת רעב? אוקיי, אז באמת, החל מספטמבר התחיל לפעול מרכז למרחבים, שבעצם כבר במשך שנה אני עובד על ההקמה שלו, יחד עם עמותת שקל. בחוות אייל, שבעצם הרעיון פה, יש פה רעיון מאוד חדשני
לקחת את כל נושא התעסוקה של אוטיסטים בתפקוד נמוך, וממה שקורה היום, שהיום בדרך כלל מה שעושים יושבים מסביב לשולחן בחדרים סגורים, ממיינים ברגים או מרכיבים קופסאות חשמל או כל מיני דברים כאלה, שאני יכול להגיד שלפני שנה כשאשתי ואני ראינו את הדבר הזה, היינו בשוק, אמרנו זה לא יכול להיות, יפתח שהוא הבן שלנו לא יהיה בדבר כזה, ובאמת הצלחנו להקים, אני שמח שבאמת עמותת שקל היא עמותה באמת עם ראייה קצת חדשנית, הצלחנו להקים את המקום הזה, ומקום שבו עובדים עם חיות, מאכילים חיות. ואתה מרגיש שיפתח שלך פורח שם? הוא פורח וכל החברים שלו פורחים. ואני מבינה שמה עכשיו קרה שגרם לך לשבות? מה שקרה שהסוג כזה של תעסוקה, בניגוד לתעסוקה הרגילה, דורש יותר כוח אדם ודורש יותר משאבים. ואנחנו בעצם באנו למשרד הרווחה ואמרנו, יש פה פרויקט שגם מישהי שהיא בראש אחת החוקרות הראשיות בתחום האוטיזם אומרת שהוא חדשני וחשוב. יש פה פרויקט שצריך לתת לו תקציב נוסף, כי הוא בעצם מהווה פיילוט, זה לא בשבילו. ובמשרד הרווחה לא מוכנים לתקצב את זה יותר? במשרד הרווחה לא מוכנים לתקצב, ובעקבות זה אני באמת החלטתי לשבות רעב מול ביתו של משרד הרווחה. אבל עד כדי כך, כלומר, זה לא משהו שאפשר לנהל באיזשהו מסע ומתן? זה חייב להיות בצורה כל כך הרבה? זה היה, זה כבר זמן ארוך, אנחנו גם עושים גיוס המונים לנושא הזה, אבל התקופה הזאת היא לא טובה לגיוס המונים, אנשים פחות יכולים לתרום, ובעצם אין אפשרות להמשיך עם זה, זה ממש, עכשיו, משרד הרווחה, מה הם טוענים? הם טוענים, אנחנו לא נסגור את המקום הזה, זה נכון, לא יסגרו אותו, רק יהפכו אותו לעוד פעם, אחד מכל המקומות האחרים שהם ישבו כל היום מסביב לשולחן ויעשו את אותם פעולות. אז מבחינתי זה סגירה. אנחנו פנינו למשרד הרווחה, ביקשנו תגובה, כרגע עדיין לא קיבלנו, אם זה יגיע במהלך התוכנית או מחר אנחנו כמובן נגיד, אבל מבחינתך מה יגרום לך לחזור לחיים רגילים? מה שיגרום לי זה שבאמת ייתנו, לא מדובר פה אגב בתקציב גדול, מדובר פה על פחות מ-200 אלף שקל, שיתנו את התקציב הזה לפחות לשנה הקרובה, שאפשר יהיה להמשיך את הפעילות הזו בצורה ראויה וטובה. איך אתה מרגיש? להפתעתי בסדר, יותר טוב ממה שציפיתי. כן. קיבלת טיפ זהב זה לא מאסיר ציון, כן. אומר לך שההתחלה קשה והוא ככה הזדהה איתך. אני מקווה שלא תצטרך להגיע לחודשיים שביתת רעב. ובכל אופן אני מאחלת לך בהצלחה, נדמה שזה פרויקט חשוב וגם מבריא לכל מי שככה משתתף. תודה רבה לך, עמנואל. תודה רבה, תודה רבה. ושלום לדוקטור תמר אלרם, מנהלת בית החולים הדסה הר הצופים, ברוכה הבאה. ברוכה נמצאת, תמר. קודם אני אשאל אותך שאלה ראשונה, את שמחה שהחיסונים פה, או שאת מאלה שאומרים חכו חכו, בואו נראה איך זה קורה? אני יותר משמחה, אני הולכת להיות ראשונה בתור. ברצינות. לחלוטין. למה? איך זה שאת לא חוששת? א', אני חוששת מהרבה דברים בחיים, כן. אבל אני הרבה פחות חוששת ממה שהחיסונים עלולים לעשות לנו, מאשר ממה שהקורונה כבר עשתה לנו, גם בהיבט האישי של, כל, של הבריאות של, שלנו ושל בני המשפחה שלנו, ויותר בחיים שלנו. אני כבר מייחלת להסתובב בלי מסכה, לחבק את ההורים שלי, לחזור לנורמליזציה, ואני לחלוטין מוכנה לקחת הסיכון הקטן מאוד בחיסון. מה הסיכון הקטן? אני ישר מסתכלת על הקטן שכשהשארת, אני עוד שם. תראי, אנחנו לא יודעים מה יגיע לארץ, אבל המחקרים הרפואיים העולמיים חשופים לעיני כל באינטרנט, וכנראה שהסיכון הוא קטן ביותר, ויש לי אמון מלא במערכות גם שלנו וגם העולמיות, שלא ייקחו סיכון מעבר לדברים שהם ריאליים. טוב, עכשיו בואי נדבר על יום מיוחד שאתם עושים מחר בבית החולים. יום שישי. ביום שישי, וזה יום שבעצם מבקש להביא זכויות
נשים בתוך הזכויות הרפואיות. למה צריך לדבר דווקא על נשים בתוך זכויות רפואיות? איפה זה שונה? כן, אז בואי נגיד לך, ליום העיון שלנו קוראים רפואת נשים בגובה העיניים, והוא יום עיון דיגיטלי, זומי, שמתרחש אי שם במרחבים כאלו ואחרים, כן. אבל יש לזה גם יתרונות, כי נרשמו כבר מעל 2,000 נשים וגברים ליום העיון הזה, והיד עוד נטויה, ואין לי ספק שאם זה לא היה יום עיון וירטואלי, היו נרשמים פחות. כן. למה צריך? תראי, בעצם מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברות ומדברים, אנחנו מדברים על מקצועיות. בעיניי מקצועיות היא 49% יכולות וידע ו-51% רגישות אנושית. אני אמנם מנהלת בית חולים, אבל במקצוע שלי אני רופאת נשים, ולשמחתי אני מצליחה להמשיך לעבוד כרופאת נשים פעם בשבוע. ואין שבוע שבו, אין שבוע שבו אני לא נתקלת באישה שבאה ואומרת, את יודעת, אני חוויתי איזושהי חוויה, לא רק ברפואת נשים, אנחנו לא מדברים רק על התחום הזה של רפואת נשים, חוויתי חוויה כזאת או אחרת, ובאתי אלייך כי את נורא נחמדה. נחמדות. זה לחלוטין underrated. כן. ומטרת יום העיון הזה הוא לדבר על אמות המידה המוסריות שלנו והערכיות שלנו בתור מטפלות ומטפלים. נגיד לך יותר מזה. לתפיסתי, המרחב הזה שבינינו המטפלות והמטפלים לבין המטופלים שלנו, שוב, לא רק ברפואת נשים, אפשר אפילו לקרוא לו מקודש. אנחנו מקבלים את הזכות לפסוע. עכשיו, אבל את יודעת, נחמדה זה לא משהו שלומדים בבית ספר לרפואה, ויכול להיות שזה צריך להיות איזשהו תנאי קבלה כאופי לאנשים מסוימים, לא? ולא רק פסיכומטרי 700-9,000. אז לשמחתי, חלו הרבה שינויים במערכת מאז שאני למדתי רפואה לפני כ-30 שנה. צודקת שבזמנו זה היה פסיכומטרי, בוא נגיד שהיום אני לא הייתי מתקבלת, אבל גם אז התנאים היו גבוהים. והיה איזשהו רעיון כזה או אחר, היום התנאים הם לחלוטין אחרים. יש הרבה מבחני אופי ואישיות וקשרים חברתיים, ולמעשה אינטליגנציה רגשית שנבחנים כתנאי לקבלה לבית ספר לרפואה. להגיד לך שזה הכל ממש לא, וכל אחד יכול להגדיר נחמדות בצורה אחרת, אבל בסופו של דבר, היכולת שלנו לגשת בתווך הזה לעבר המטופלת המטופלים שלנו בצורה ראויה ועם כבוד אנושי בסיסי, זאת החובה שלנו, וזה מה שעומד ברקע של יום העיון. דיברת על רפואת נשים וגם כרופאת נשים, נדמה שאין סטנדרטיזציה לאיך צריכה להיראות מרפאה שמטפלת בנשים, ובאופן כללי זה תמיד סיטואציה מורכבת. את חושבת שצריך לעשות איזושהי רפורמה או משהו שבאמת יהיה אחידות בכללים שמטפלים במרפאות נשים? זה לא מדויק שאין. משרד הבריאות החלוטין מכתיב כמה תנאים שצריכים להיות שם. אם את שואלת אותי אם זה מספיק, אז אני אגיד בעדינות שלו. תראי, אני לא יוצאת נגד הממסד הרפואי, אני חלק לחלוטין מהממסד הרפואי, אבל אני אתן לך דוגמה בקצרה. במרפאה הבאה אני עובדת, לקחו את הווילונות שעוטפים את האזור שהאישה נבדקת בו לכביסה. טוב שלקחו אותם לכביסה, נכון? אבל באתי לעבוד במרפאה, הורי זה פלא, אין וילון. אז שאלתי את העובדים האחרים במרפאה, רגע, אז איך אני אמורה לעבוד? אז קצת גמגמו, ואמרו, צבבי את הגב. אז הייתי די עמומה, כי אני לא הרופאה היחידה שעובד במרפאה הזאת, והבנתי שאלה תנאים שבהם עבדו הרופאים אחרים. אז מה, אז אומרים לאישה, בואי תתארגני ואני אצא מהחדר, אני אסובב את הגב, לא ראוי בעיניי, ואמרתי, אני לא עובדת עד שלא מביאים לי וילון, ובאמת התנצלתי בפני אנשים שחיכו בחוץ, ומצאו איזשהו פתרון כזה או אחר. ואלה הסטנדרטים. כן. עכשיו, אלה הסטנדרטים שאנחנו צריכים לחנך את הרופאות והרופאים הצעירים, את צודקת לחלוטין כבר מהיום הראשון של בית הספר לרפואה, ולדבר עליהם. יפה, אז ביום שישי תדברו על זה. בינתיים, בעוד את מתרוצצת לך בין המרפאה לבין לנהל בית חולים, נבחרת לאחת מהאנשים הדומיננטיות במערכת הבריאות הישראלי, ולפי הפורבס. אז קודם כל מורידה את הכובע המטפחת בפנייך. באמת את נראית לי צעירונת כדי לנהל בית חולים, קודם כל. א', תודה, את השנייה שאומרת לי את זה היום, לא ברור לי. יש איזשהו שלב שזה מפסיק להיות מחמאה, שאת נראית צעירונת. אין אף שלב שזה מפסיק להיות מחמאה. אוקיי, תודה. כנראה שהעבודה קשה שומרת אותנו צעירות. הנה, תראי אותך גם. אז אני אחזיר את המחמאה, כן, אני אחזיר את המחמאה. תראה, אני רוצה להגיד משהו על הרשימות האלה של הכי טובות והכי יפות והכי מוצלחות בווטבר, אני לא מת על זה. הדוברות אצלי בבית החולים, כל פעם שהם מתקשרים ואומרים לי, תקשיב, יש רשימה כזאת, אני אומרת, אתן יודעות שאני לא אוהבת את זה, אבל אני עושה את זה בשביל הדסה. אוקיי. עם זאת, יש משמעות רבה לנוכחות הנשית בעולם המנהיגות. אין ספק, ועוד לא עשינו את כברת הדרך, עוד לא השלנו את כברת הדרך. אבל אני רוצה רק להגיד בסוגריים, שבעולם המנהיגות הנשית,
אני חושבת שהגיע הזמן להפסיק לספור את מנהלות בתי החולים הכלליים בישראל, כי קצת טעו שם בפורבס, יש אפילו יותר ממה שכתבו, ואנחנו צריכים לכבוש פסגות חדשים. אני לחלוטין איתך, דוקטור תמר אלרם, מנהלת בית החולים הדסה הר הצופים, תודה רבה שהיית איתנו, ובריאות טובה. ותרשמי באינטרנט. אוקיי, באמת ביום שישי חשבתי מה לעשות, לבשל או להיות איתכם. נשמע לי יותר מעניין. תודה רבה. ושלום לסגן אלוף במילואים טלי ורסנו, מסבירה לילדים ונוער בפיקוד העורף. ברוכה הבאה, עוד אישה מנהיגה. ואנחנו בעניין בדיקות הקורונה, שעכשיו יותר ויותר אנשים עושים כדי לדעת אם אפשר להיפגש עם המשפחה, לקראת חנוכה, לקראת הדלקות נרות, אבל זה לא תמיד דבר נעים כל כך. נכון. והילדים חוששים. נכון מאוד. אז באמת סוגיית הבדיקות, את יודעת, היום, בדיוק ביומיים האחרונים ככה מדברים על החיסונים שהגיעו לארץ, וילדים מרגישים כזו הנחת רווחה, וואו, הגיעו החיסונים. ודווקא כשאתה שומע את זה, אתה מבין כמה לחץ, כמה סטרס הילדים האלה החזיקו ככה כל התקופה הזו. נכון. אז ודאי שגם החזיקו סטרס לאורך כל התקופה, וגם סביב הבדיקות יש כזה לא פשוט להם. ולכן באמת חנוכה זו הזדמנות לצאת ולעשות את הבדיקות הללו. גם שנפגשים עם משפחה, יוצאים לחופשה, ולכן חשוב מאוד לקחת את הילדים להיבדק, יש תחנות שאפשר להגיע אליהם. ואתם הפקתם סרט מיוחד עם קופיקו, שהילדים כל כך אוהבים, כדי שבעצם ירגיע קצת את הילדים מהחשש מבדיקות. הנה, אנחנו רואים את זה כבר ברקע. כן. למה בעצם? מה אתם יודעים שקורה? שאנשים לא... קודם כל, אנחנו, לפיקוד העורף מאוד חשוב לעודד את העניין הזה של להגיע ולהיבדק כמה שיותר. וגם חשוב לנו לדבר בשפה של הילדים, עם דמות מוכרת של הילדים, ולעשות את זה ככה מונגש לעולם הזה. איזה חמודת, ממש שחקנית שם. גילית משהו חדש. כן, יכולתי להוציא איזה כישרונות חבויים כאלו. אבל באמת, הרעיון הוא באמת להעביר מסר לילדים, וגם להורים אגב. אוקיי, תגידי לי מה להגיד להם, בבקשה. אני פה, רושמת. חשוב שאנחנו נלך להיבדק, בטח אם אנחנו נפגשים עם המשפחות ויוצאים לחופשה, שהבדיקה היא קצרה מאוד, שזה דומה מאוד למקל אוזניים שמכניסים לאוזניים, רק פעם מכניסים אותו לפה. ואני כאימא שלך יעשה את זה, גם לפה וגם לאף כמובן, ואני כאימא שלך יעשה את זה לפניך, ואתה תוכל לשבת לי על הברכיים, ואולי אפילו בסוף אני אתן לך איזה פרס קטן שאתה מאוד רוצה, כדי שבכל זאת יחכה משהו בסוף הדבר, סוף הבדיקה הזו, משהו שאתה מאוד מצפה. מי היה מאמין שפיקוד העורף התעסק בלהסביר לילדים על בדיקות רפואיות עם קופיקו? זה באמת דבר שנכנסתם אליו. נכון. אני בדרך כלל מסבירה על טילים ומטעני נפץ ואזעקות, גם זה לא פשוט ולא נעים. אני חושבת שפיקוד העורף עושה מאמץ גדול לקחת את האירועים הלא פשוטים האלה שעוברים על כל תושבי ישראל, ונותן זום מיוחד גם לילדים, שהם שליש מאוכלוסיית מדינת ישראל, וחשוב לדבר עליהם בשפה כן. שלהם. וכרגע, אגב, החיסונים לא מיועדים להם בכלל, אז גם כדאי להתייחס לזה. טלי ורסנו, סגן אלוף במילואים בפיקוד העורף, תודה רבה שהיית איתנו, ורק בריאות. אמן. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך נהיה עם רעיונות נהדרים לחגוג את חנוכה בביטחון ובטיחות, כבר חוזרים. חנוכה הוא חג עם מזל, כולם חוגגים אותו, גם כאלה שחגים אחרים פחות מדברים עליהם, גם דתיים, גם שלא דתיים, לפעמים אפילו כאלה שלא יהודים חוגגים את חנוכה, וזה לגמרי החג של השליחים. עכשיו, מה עושים שליחים שחנוכה הוא החג שהם אמורים להיות בו הכי עסוקים, אבל קורונה? זאב שוורץ, מנכ"ל מייסד תורה מציון איתנו, שלום. שלום לך, שרה. כמה שליחים יש של תורה מציון ברחבי העולם? אז בשנה רגילה מעל 80, השנה טיפה פחות, מוקבים בארץ. יש באיזה 18 יעדים. פעם גם היה לנו בוונצואלה, כפי שבדי זוכרים. כן, אני הייתי שליחה של תורה מציון בוונצואלה. כן. אז 80 שליחים ברחבי העולם, איך מתארגנים לחנוכה? אז עם כל המגבלות, כל שליח צריך יצירתיות ובאמת מקוריות, אז בעצם במקום להביא אותם לאירוע גדול, אתה צריך להגיע להם. אז זה נולד הקש בדלת, מה שאנחנו מכירים. פשוט ערכה
עם החנוכיה, עם הסופגניה, עם הברכות לפי השפות, ומגיעים אליהם הביתה. ככה מקסים. ממפיס ועד ברלין, מוסקבה, איפה שלא יהיה. אני יכולה לדמיין איזה עיירה שכוחת אל, למרות שאין מקום שכוח אל, בכל מקום יש אור. אבל בפינדלנד, שאפשר לעבור בין בני הקהילה כולה, איך עושים את זה במוסקבה או בברלין? אז נכון, צריך להכיר את האנשים, וזה לא מהיום, נמצאים שם, זה 25 שנה של תורה מציון, אז נמצאים בקהילות, מכירים כבר, ובעצם בדרך הזאת הם יודעים למי להגיע, איזה סטודנט או איזה משפחה, והם החיבוד, הם נשארו בקהילה, הזהות שלהם זה ביחד עם הקהילה שהם לא נטשו, חזרו לארץ, וזה שותפות גורל, ולכן בחנוכה ממש זה חג להדליק, גם את, אתה יודע, את הלבבות ככה, וככה הם מגיעים לפי תוכנית העבודה, מדלת לדלת. פשוט באמת מרגש שאנחנו מכירים את החנוכיות של חב"ד, שתמיד ככה הופכות להיות אירוע גדול, וגם בקהילות כולן, חנוכה הוא באמת חג משמעותי, שככה מרגישים את הזהות היהודית, גם מי שבדרך כלל רחוק נוח לו עם חנוכה, זה לא חג דורש מדי. אז חב"ד עושה עבודת קודש, אבל גם שליחי תורה מציון במשך השנים מגיעים לכל אחד ואחד, אבל אפילו היה לנו נס חנוכה, שמקום כמו אוסטרליה, שבקושי יש קורונה, הצלחנו להחדיר שליחים לפרס. את יודעת להגיד פרס? פרס. בדיוק, לפרס. אבל זו קהילה אפילו הכי נידחת בעולם, מערב אוסטרליה, שבעצם קשה להגיע לשם, והצלחנו בהרבה הרבה סייעתא דשמיא להכניס את השליחים ממש עכשיו, וזה נס חנוכה שהגיעו לקהילה. אבל שם אין מסכות ואין קורונה. אז לכן יש אפשרות גם לשם, אבל יפה. במקומות אחרים, כמו בארץ, צריך מאוד להקפיד, אבל אז אם אין התקלויות, כמובן יהיו הדלקות בזום, אבל בעיקר להגיע אחד אל אחד, מקסים. וזה מה שאנחנו עושים. האמת שזה מה שאתם עושים כל השנה, מדליקים את האור בליבותיהם של היהודים. תודה רבה לך, זאב שוורץ, מנכ"ל תורה מציון. תודה, ופעם בשליחות, תמיד בשליחות, השליחות שלך כאן באולפן. תודה. טוב, אז נחזור אלינו. הסגר הלילי בוטל, אז יש הזדמנויות קצת לצאת, אולי לפני הסגר הבא, חלילה. ואנחנו עכשיו עם שתי הצעות לא רעות בכלל לחנוכה. כאן באולפן נמצאת אפרת גיאת כהן, עם כל הטוב שבטבע, וכמו שאתם רואים, כבר יש לה על השולחן כמה דברים טובים, אז כבר נהיה איתך. ומהגן הבוטני מצטרף אלינו תום עמית, מנכ"ל הגן הבוטני, שלום. ערב טוב, שלום. נגיד, הגן הבוטני האוניברסיטאי בגבעת רם בירושלים, מה אתם מציעים לנו לחג? אוקיי, אז באמת, כמו בכל שנה, אנחנו מנסים לעשות איזושהי פעילות מיוחדת לחורף הקרוב. לצערנו הרב, השנה החורף מטובל בקורונה. היתרון הגדול של הגן הוא שהוא גדול מאוד. 120 דונם, שטח אדיר, שמאפשר להכניס לא מעט אנשים בו זמנית תחת ההקפדה. אנחנו רואים כבר עכשיו, תוך כדי שאתה מדבר, תמונות מרהיבות של תאורה. זה מהשנה? זה כבר מוכן? זה לא, זה עוד לא מוכן. הסיבה שאני גם לא אצלכם באולפן, כי אנחנו עסוקים ממש בוקר עד לילה, כולל הלילות, כדי להקים את הכל. באמת בחמישה ימים החלטנו להקים את זה, יחד עם המשרד לענייני ירושלים, קרן ירושלים ועיריית ירושלים, כמובן לא ישכוח את הרלי, הצלחנו להשיג תקציב, ועכשיו 20 להספיק לעמוד במוצא שקרוב, נר שלישי לחנוכה. אנחנו נרוץ במשך כל החודש שקרוב עד סוף דצמבר, עם אוכל, עם פוד-טראקס, ובעיקר הרבה מאוד אוויר וחוויה. אוקיי, תום עמית, אנחנו קצת מתקשים לשמוע אותך, אבל כל מה שראינו לגמרי מזמין. תודה רבה שהיית איתנו ושיהיה חג מלא אור. תודה. חוזרים אלייך, אפרת גיאת כהן, ברוכה הבאה. נמצאים. מה אתם עושים בדרך כלל? את תושבת שכונת התימנים בעין כרם, עמק התימנים, כן. שהאמת שלא לא ידעתי שיש כזה דבר. הרבה לא יודעים. אז באמת עמק התימנים שבעין כרם יש בו מספר משפחות שמ-1949, יושבו ב-1949 ומגדלות עיזים. שהגיעו ישר מתימן לשם? לשם, כן. כך גם המשפחה של בעלי, אני העירונית, הוא הכפרי.
אבל אני ברבות השנים, אם אני 20, הפכתי להיות רועת צאן וגבנית. ובעצם המרחב הטבעי של עמק התימנים מאפשר חזרה קצת למה שהיה פעם. זה התחדד יותר בימים של הקורונה, כי אנשים מחפשים את הטבע, ואת הטבע שקרוב לבית, אז הרבה אנשים מהשכונות שבסביבה יורדים אלינו. ואצלנו אפשר לחוות חוויה של מראה. עדיין יש לכם עיזים, עדיין מייצרים גבינות. עדיין מייצרים גבינות, מוסקים זיתים עכשיו, נהנים בקיץ לקטוף מפירות התאנה שמתחתנו. חיים, משתדלים לחיות חיים מלאים של טבע, היום עם כל החיבור זה לעיר. זה די מדהים, ואת... אתם אפשר להגיד אמצע ירושלים וחיים בכפר, נכון. זה כיף. אז עין כרם במהותו היה כפר, ובעצם מכל הכפר הזה נשאר, כלומר, אנשים לאט לאט הלכו ונעשו עירונים ואורבנים יותר, אבל בעמק התימנים נשארו המשפחות האותנטיות, ולחלקם מאוד מאוד נעים להמשיך ולחיות בדיוק כמו שהוריהם חיו, עם גידול של עיזים, מסיק זיתים, לא כולם, אנחנו משלבים בין הדברים, כי בכל זאת יש איזשהו צורך. אז איך מתפרנסים מזה בזמן קורונה? אני מניחה שזה לא פשוט. זהו, אז אני במקצועי הרשמי, אני מורה דרך, ואני מדריכה סיורים בעין כרם ברוח היהדות, ומכיוון שיש מיעוט של קבוצות עכשיו, ואין תיירות כל כך, אנחנו דווקא מאפשרים יותר ויותר לאנשים לבוא איתנו למראה. מה שבעבר היה כזה, היו מסתכלים על העיזים שלנו מהמרפסת העליונה, היום אנשים מחפשים דווקא את החוויה האחרת, גם לילדים, גם למבוגרים. אנחנו מכינים אנשים, מלקטים צמחים, מכינים בקיץ ריבות, עכשיו פחות מכינים ריבות. פטריות יש עכשיו. פטריות גם, נכון. ומנסים לתת איזושהי חוויה, איזה שעה, שעתיים של אתנחתה אצלנו. כמובן שהמרחב, אנשים יכולים גם באופן עצמאי לרדת, אבל מי שרוצה דווקא לחוות אצלנו את החוויה הזאת של המראה, לא צריך לנסוע עד הצפון, או עד חוות הבודדים, הוא יכול גם במרחק נסיעה של חצי שעה. כאן בירושלים. מקסים, מה הבאת פה? הבאתי מהגנות... אתם לא מאמינים, צופים יקרים. אני בשרית בגלל ביס של שניצל, ועכשיו אני לא אוכל לטעום את כל היופי הזה. אז כן, אז מה אני מפסידה? גבינת עיזים. אנחנו חולבים את העיזים ביד, אנחנו מגבנים בעצמנו. לנו הייתה מטרה שהגבינות עיזים שלנו תהיינה, תמצא אכן בעיני הילדים שלנו קודם. כלומר, אז אצלנו הולכות יותר הגבינות האלה ללא העובש. כן. זו גבינת קצח. בסמוך לגבינת הקצח יש, היא מעט מלוכה, ריבת רימונים. וואו. שעשינו. יש כאן ריבת חבושים. ויש את המאפה האולטימטיבי של התימני, מאפה המיוחד שזה הקובאנה של שבת, שכשמגיעים אלינו אורחים באמצע השבוע, אנחנו מכינים אותה בצורת קובניות. מקסים. יפה. זה אז אנחנו כולנו איכשהו מנסים לשרוד את הקורונה, זה לא קל, אבל מי שמצליח להמציא את עצמו זה תמיד מרגש. אפרת גיאת כהן, תודה רבה, ובהצלחה כל הטוב שבטבע, נכון? נכון. תודה רבה. אנחנו לסיום עם מזג האוויר, מחר יהיה מעונן חלקית ותחול עלייה קלה בטמפרטורות, במהלך סוף השבוע הטמפרטורות יעלו עוד, וביום ראשון עלייה נוספת במידות החום, והן יהיו גבוהות מהרגיל לעונה, בדרום הארץ הרוחות יתחזקו ואף ייתכן אובך. עד כאן לערב, נהיה כאן גם מחר בשעה 18:00, מיד אחריי ליטל שמש, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.